הנה משהו שלמדתי על בננה, חוץ מי, איך לקלף אותה נכון. מכירים את זה שאתם אוכלים נניח סוכריה בטעם בננה, או ארטיק בטעם בננה, ואין לזה באמת טעם של בננה, כי יש לזה טעם של ארטיק בטעם בננה. נניח אם אתם אוכלים סוכריה בטעם תפוז, יש לו טעם שמאוד מזכיר תפוז. או מיץ בטעם תפוח, יש לו טעם שמאוד מזכיר תפוח. אבל בננה, משום מה, יש לה טעם מאוד מאוד שונה, ולכל הטעם בננה יש את אותו טעם. מסתבר שזה לא סתם. קודם כל צריך להבין משהו מאוד מעניין לגבי בננות. בננה זה לא בדיוק פרי, ועץ בננה זה לא ממש עץ. בננה נחשבת לעשב, לפחות העץ נחשב לסוג של עשב, והפרי הוא נקרא אצבעות וכל מיני כאלה, מאוד מאוד מוזר. תשימו לב נניח שבתפוס ובתפוח, כשאתם אוכלים אותם, יש גרעינים, חרצנים, בפנים, וכשאתה נניח אכלת תפוז ועץ התפוז מת, אתה יכול לקחת את החרצנים ולשים אותם באדמה ויצאו לך כמה עצי תפוז, אותו דבר עם תפוח, אותו דבר עם כל פרי בננה, אין הגרעינים, אין לחרצנים, לא יודע אם שמתם לב לזה, אתם אוכלים את כל הבננה, זורקים את הקליפה, אין שום גרעינים. והסיבה היא שאי אפשר לגדל ככה בננה, אין שום דרך, הבננה שאנחנו אוכלים היא עקרה לחלוטין, יש בננות בר שהן בעיקר גרעינים בתוך הקליפה ואי אפשר ממש לאכול אותן, ומה שאנחנו אוכלים זאת בננה שטופחה במשך מיליוני שנים, סליחה, לא מיליוני שנים, עשרות אלפי שנים על ידי בני אדם, והפכה לעקרה לחלוטין, אבל טעימה מאוד. והדרך היחידה לגדל בננה היא לקחת עץ בננה ולהוציא ממנו חתיכה ולשים אותו, את החתיכה הזאת באדמה, וממנה יוצא עץ בננה חדש, עץ בננה. ומה שזה אומר זה שזה בעייתי מאוד, כי בניגוד לנניח תפוח או תפוז שאתם לוקחים חרצנים ויש אבקנים ויש כאלה, נוצר שם איזשהו תהליך כמו אצל בני אדם של ערבוב של גנים שממנו יוצא עץ חדש, כאן אנחנו לוקחים בדיוק את אותו עץ ועושים לו סוג של כאילו שיבוט, זה לא בדיוק שיבוט, אבל אנחנו לוקחים את אותו עץ ושותלים אותו במקום חדש, ומה שזה אומר זה שכל הבננות בעולם הם בעצם אותו שיח של בננות, אותו עשב של בננות בדיוק, אין שום התפתחות בעולם הבננות, וזה אומר שאם יש נניח מחלה שהבננה רגישה אליה, הלכו כל הבננות בעולם, פחות או יותר. זה יכול לעבור מבננה לבננה וכולם ימותו, ואם זה נשמע לכם דמיוני, זה כבר קרה. עד שנות ה-40 של המאה ה-20 היה סוג אחר לגמרי של בננה, שכולם אכלו, שאגב, זה היה הטעם של הסוכריות והארטיק בננות, זה היה בדיוק הטעם של הבננה ההיא, ובאמת הייתה איזושהי פטריה נוראית שהתלבשה על הבננה והרגה את כל הבננות בעולם, ואז מצאו זן אחר של בננה שנקרא קוונדיש, שאם אני לא טועה אלה הבננות שאנחנו אוכלים היום, וזה היה זן שהיה חסין לפטריה ההיא, והתחילו לגדל את הקוונדיש במקום את הבננה ההיא שאני לא זוכר קראו לה, וזהו, ומאז אנחנו עם הקוונדיש הזה. ואם תהיה פטריה, שאגב יש פטריה אבל מצליחים איכשהו לעצור אותה, אבל אם תהיה פטריה שהקוונדיש יהיה יכול למות ממנה, יש סיכוי שנאבד גם את הבננה הזאת, ואז יצטרכו למצוא בננה חדשה, שזה ממש שיח בננות חדש מסוג אחר שממנו יהיה אפשר לשכפל לכל העולם את הבננות. ואגב, בננה זה המוצר הכי נמכר ב-7-11 בארצות הברית, יש חנות נורא גדולה, או וולמארט, סליחה, וולמארט, חנות נורא גדולה, יש להם הכל שם, הכל, והמוצר הכי נמכר הוא בננה, אנשים מאוד אוהבים בננות. מטורף לחשוב שאנחנו צריכים לספק לכל העולם בננות משיח אחד שאנחנו משכפלים עוד פעם ועוד פעם. זהו, זה משהו שלמדתי על בננה, נכנס משהו שלמדתי היום לתוך הוולוג, מקווה שנהנתם. בואו נמשיך.